דיירי הבית נהגו לצלצל פעם אחת, כשרצו את דייר המשנה, צלצלו פעמיים. צריך לצלצל פעמיים, לבוא ולומר ערב טוב, נכנסתי אליי בינתיים, כיוון שעברתי רחוק. שושנה כמובן נמצא את השיר הפופולרי ואפילו שרה אותו בפני בן גוריון עצמו. שמרית אור, ביתו של יעקב אורלנד שכתב את המילים של זכריה בן עזרא, סיפרה פעם שבן גוריון היה בטוח שנתן אלתרמן, שהיה חסיד גדול מאוד של בן גוריון ובן גוריון של אלתרמן, וכשהוא פגש פעם את אלתרמן אז הוא הודע לו על זה שהוא כתב לו את השיר. אז אלתרמן אמר לו, לא אני כתבתי, אורלנד כתב את זה. אז הוא אומר לו, מה יש לי עוד משורר שעושה לי פרוטקציה? ימי פילה, שיזכרני הגואל, מתקיים מה שהבטיח, ובא המלך המשיח, הכל נדע, אם לא אמרה, נאום זכריה בן עזרא, זכריה בן עזרא. זה הזמן להציג את קובי הגואל על כלי הקשה. גלעד אפרת על הקונטרבאס, וצחי פודור על הפסנתר ועל העיבודים, רויטל שמואלי, יורם סימנטוב על העריכה, על ההפקה. אפילו שותק ומחייב, עשן מבקתרתו עולה, צריך סבלנות כי אם רוצה אלוהים אפילו מטאטא יורד. אברהם מתי יהיה לי בן, איננו כבר באים בימים, אישה אחרת בגילי הייתה כבר 12 פעמים. ים תירירה ים טם טם, ים תירירה ים טם טם, ים תירירה ים טם טם, ים תירירה